דוח מקורות ושימושים נועד להציג לנו את המקורות שאנחנו משתמשים בהם במהלך תקופה נתונה מול השימושים של המקורות. המקורות של המשק הם התוצר והיבוא. נרשום את זה. Y מייצג את התוצר שהמשק מייצר ועוד היבוא שהמשק מייבא ממשקים אחרים. אז מקורות של משק זה תוצר ויבוא. השימושים של התוצר מתחלקים לארבעה. השימוש העיקרי הוא צריכה פרטית, מסמנים אותה באות C, צריכה פרטית. צריכה ציבורית, שזה כל הוצאות הממשלה, כולל שכר שהיא משלמת פלוס קניות מפירמות אחרות, והשקעות, ויצוא. אם ניקח את ארבעת המרכיבים האלה, נקבל את השימוש. צריכה פרטית, צריכה ציבורית, השקעות ויצוא. השימושים חייבים להיות שווים למקורות, שזה התוצר ועוד היבוא. מילה חשוב להזכיר פה, שאם התוצר הוא גולמי, ההשקעה פה תהיה גולמית, ואם התוצר הוא נקי, ההשקעה תהיה נקייה. אז מה שקובע האם התוצר גולמי או תוצר נקי, זה ההשקעה, האם ההשקעה היא גולמית או השקעה נקייה. אז צד המקורות חייב להיות, למשל, אם יש לנו תוצר של 1,000 ויבוא של 200 במיליוני שקלים, אז אנחנו יכולים להגיד שסך הכל המקורות של המשק הם 1,200, וגם השימושים צריכים להיות 1,200, והם צריכים להתחלק בין ארבעת השימושים האלה. נניח שהצריכה הפרטית היא 700, ונניח שההוצאה הממשלתית היא 200, וההשקעות במשק זה 200, אז יש לנו 400,100, אז הייצוא חייב להיות 100. סך המקורות, במקרה הזה 1,200, חייב להיות שווה לסך השימושים 1,200, הצריכה הפרטית 700, צריכה ציבורית 200, השקעות 200 וייצוא 100. יש לנו דרך נוספת להציג את דוח מקורות ושימושים. אנחנו יכולים את היבוא להעביר לצד השני, ואז להציג את השימושים לא כייצוא, אלא כעודף הייצוא, ונדגים זאת. דרך נוספת להציג את דוח מקורות ושימושים. אז מקורות, התוצר שלנו פה בדוגמה הזו הוא 1,000. נוספת להציג את דוח מקורות ושימושים זה באופן הבא, שבמקורות אנחנו שמים את התוצר, ובשימושים אנחנו לא שמים את הייצוא, אלא את עודף הייצוא, שזה אקספורט פחות אימפורט. אז אם נשתמש בנתונים של הדוגמה הקודמת, ה-C, הצריכה הפרטית 700, G, צריכה ציבורית 200, השקעות 200, אז מה צריך להיות עודף היבוא כדי להשוות בין שני הטורים? אז אם יש לנו פה 1,000, גם כאן צריך להיות 1,000, לכן עודף הייצוא במקרה הזה הוא שלילי, צריך להיות מינוס 100, כלומר הייצוא קטן מהיבוא ב-100, נרשום את זה בסימן מינוס, ונקבל שהשימושים של המשק הם 1,000 לעומת תוצר של 1,000. אז זאת צורה נוספת לרישום של דוח מקורות ושימושים. אז אם נסכם, דוח מקורות ושימושים נועד להראות לנו איך התוצר מתפלג בין השימושים השונים במשק, וחייב להתקיים שוויון בין התוצר לבין שימושי התוצר.